שלום חברים וחברות, כאן בועז פלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת ה-30 לינואר 2016, הירח במאזניים אבל הוא כבר שחור לחלוטין כל היום עד מחר בבוקר בעצם, זה יום שאנחנו יכולים ככה לנוח בו קודם כל וליהנות בו, אבל לא להתחיל דברים חדשים בו. הוא גם עושה זוויות קצת רגישות לחירון ולנפטון, אנחנו צריכים להיזהר, אבל בסך הכל בשמיים יש אנרגיה מאוד רומנטית ומאוד נעימה, ונוס משושה לנפטון, והיא מביאה לתוך מערכות היחסים שלנו תחושה רומנטית וכיפית. אם אתם רוצים להתפנן בחברת אהובים, זה היום לעשות את זה. רק תזכרו שאנחנו קצת רגשים היום, ואנחנו צריכים לגלוש על הגל ולא לתת לו להרבל אותנו. מלבד זאת, גם הצמידות של מרקורי ופלוטו היום היא מדויקת. מדויקת, מדויקת, וזה אומר שעוד פעם המוח שלנו מאוד חד ומאוד עמוק, וזה טוב לכתיבה, זה טוב לכל דבר שאנחנו צריכים להעמיק בו מחשבה ותובנות, אבל גם המילים והמחשבות שלנו יכולות להיות חדות מהרגיל, אנחנו צריכים לשים לב איך אנחנו מוצאים אותם החוצה. אז שיהיה לנו שבת כיפית ונעימה, ותודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה ביום ראשון, שיתחיל לנו שבוע טוב, להתראות.